דני יקר, לפני שבועיים זכיתי לברך אותך בשבע גרעין בטקס הפרדה הרשמי שערכו לך, אבל יש עוד כמה דברים שאפשר לומר רק בפורום משפחתי וחשוב לנו לומר לך. במשך שנים בהם ניסינו לקדם את התיישבות שלנו, נתקלנו בלא מעט קשיים. פנינו לכל מיני גופים ואנשים, ביניהם גם החטיבה להתיישבות, ולא קיבלנו עזרה אמיתית. נהפוך הוא, לעתים קיבלנו אפילו יחס מועדף. כשהחלטנו לעלות להר במבצע של חומה ומגדל שכמותו לא היה, קיווינו שהמעשה שלנו, שמבטא רוח של עשייה, נחישות, אמונה, שותפות ואהבת מדבר, ייגע בליבם של אנשים טובים שירתמו לעזור לנו להגשים חזון כל כך ראוי וחשוב. להקים יישוב בנגב שיהיה מקום בו אנשים חיים יחד בפשטות, בחברות, בחיבור של לב, בקהילה עוטפת, יוצרת ומפרה, ואנשים לוקחים את מרב האחריות על חייהם ועל סביבתם, שמסתכלים אחד לשני בעיניים ונושאים מבט אל השמיים. במקום זה נפגשנו בתקשורת עוינת, במערכת משפט נוקשה וחסרת חסד, בהשמצות והתקפות של אנשים צרי עין, וגרוע מכל, בהתעלמות ממנהיגי המדינה, לשרים וחברי כנסת, ששכחו מאין באו ולאן הולכים. הצדיק הראשון שהגיע כמובן היה ישראל, שהגיע ובחר לראות במו עיניו על מה המאומה. הוא ביקש להכיר כל אחד מאיתנו ולא היסס לומר כבר בביקור הראשון, הדרך תהיה ארוכה אבל בסופה נצליח, נצטרך סובלנות, אבל אם יש לכם אני איתכם. ישראל חיבר אותנו אליך, הגענו לפגישה עם ישראל בכנסת ומשם נסענו אליך. לישראל נקבעה פגישה חשובה והוא לא יכל להצטרף לפגישה איתך. הפגישה הזאת הייתה רגע מכונן מבחינתנו. נכנסנו למשרד שלך כמה חברים מאגרים, ובמשרד ישבת אתה יחד עם עוד נציגים של חטיבה להתיישבות, והאווירה, איך לומר, לא הייתה חגיגית כל כך. די מהר הבנו שאתה לא מעריץ נלהב שלנו ושאנחנו די בצרות, ובעודך מפציע בנו על חוצפתנו הגדולה, אני מתחת לשולחן שולחת לישראל הודעות אס-אמס לחילוץ מיידי. ישבת הכי קרוב אליי. בגלל זה ביקשתי חילוץ. בכל ניסיון שלנו להסביר ולקבל קצת אהדה ממך, אני זוכרת שפנית למורן ואליי בשם קולקטיבי שושנה וביטלת את הדברים שלנו בצורה שאופיינית לך. אחרי השף הנזיפות בסגנון הייחודי לך, פנית לאיציק בר וביקשת שממחר ידאג לנו להספקה של מים, והודעת שאנחנו נשאר על ההר עוד חודש-חודשיים עד שימצא פתרון. יצאנו מהפגישה שאנחנו עדים לכך שקרה פה נס. עד היום עוד לא ברור לנו איך זה קרה, אבל מאותו רגע הבנו שאנחנו בידיים טובות. דני, אתה הסכמת לפגוש אותנו באמת, למרות השמצות חסרות בסיס שהופנו נגדנו, גם מתוך החטיבה להתיישבות, אתה בחרת להגיע להר, להכיר אותנו, ולבסוף בחרת לתמוך בנו וללוות אותנו מהרגע הזה ועד היום. אתה עשית מאמצים? לא יודע, עכשיו את רוצית משהו בעוד שבוע? זה בנאום הקודם, עכשיו זה... אתה עשית מאמצים אדירים להשאיר אותנו על ההר עד ימצא מקום חלופי. השקעת ימים שלמים בחיפוש עבור מקום זמני אליו נוכל לעבור. עברנו דרך קציעות, דרך המרתח, מצפה רמון. בפינוי עשית כל שביכולתך למנוע הרס של ציוד, ודאגת שיהיה מקום אליו נוכל להתפנות ולחיות עד שימצא עבורנו סידור אחר. נפגשת עם מועצת מצפה רמון בניסיון להסדיר לנו שטח ונוכל להקים את הבלונים שלנו. אתה איתרת את סוחר ודאגת לרתום את חיים ילין, ראש המועצה לשעבר, לקבל אותנו למועצה. דאגת לתקציבים להכנת השטח ולסיוע בעברה ובהחסון הציוד הרב שהיה לנו עוד מהאב. דאגת לקבוע עובדה לראש מועצת רמת נגב שמולי קריפמן שיוקם בשלח יישוב קבע עבור גרעין הראל. עזרת לנו במשבר שהיה לנו עם יושב ראש האגודה ועם קשיים ואתגרים רבים ומגוונים. דני יקר, בלעדיך זה לא היה קורה ומי יודע איפה היינו היום.
אנחנו רוצים להודות לך על שפתחת את לבך אלינו, על הזמינות, ההשקעה וההשקעה האדירה שלך בנו, על שהאמנת, דאגת, ועל שבאמת, באמת, באמת היה לך אכפת. מעבר לכל נתינתך האדירה, אנחנו רוצים להודות לך על מי שאתה, על יושרך ואומץ לבך, על רוחך הבוערת, הלא מתפשרת, ועל אהבתך ודאגתך לארץ אבותינו. לעד נזכור את נתינתך ונכיר לך תודה. ותודה אחרונה לאלוהינו האהוב, אדיר ורב החסד, אשר אנו טובלים באורו האינסופי, על הזכות לחבור יחד ולהגשים חלומות ולספר סיפור מופלא שכזה.